בר רפאלי שוב מעוררת מחלוקת באינסטגרם, הפעם בעקבות תמונה שהעלתה בה היא נראית רזה מתמיד. מה, יש פה שיער שמסתיר את הזה? נזיז אותו בפוטושופ. העוקפים של בר לא עשו לה הנחות, והקצו לה את הוול עם תגובות הרסיות. ביניהן, you need shawarma, like right now. My God, מה עבר על הגוף שלה, ואיכס, מה זה הפוטושופ הזה? בר, שלא נמנית על ז'אנר הדוגמניות התקיקות מדי, ומשדרת בריאות, חיוניות וצ'ארם, כבר הואשמה בעבר בריטוש תמונת אינסטגרם. במאי האחרון פורסמה באתר מאקו ידיעה על תמונה שהעלתה בר שבה הוצרה הזרוע שלה. ואנחנו אומרים שבר לא צריכה פוטושופ. כן, נוח לי בעבודה שלי, סך הכל.